שלום, אנחנו רוצים להציג לכם את קו המוצרים שלנו עבור קידוח 3 חורים למנגנון תנועה. יש לנו מוצר ידני ושני מוצרים עם מנוע, אחד אוטומטי, אחד בהזנה ידנית, לביצוע של הפעולה הזו. 3 חורים. אנחנו עכשיו נעבור אחד על המכשירים ונראה את הנתונים שלהם. אז זה המכשיר הפשוט ביותר, המתקן הפשוט ביותר, להפעלה על גבי מקדחת עמוד. מחברים את הראש של המתקן לפוטר האוטומטי. התפינה היא ידנית. המתקן מתאים ל-5500, פרופיל 5500, 5600, 7600 ו-4300 לכל סדרות הפרופילים הללו. לכל סוג של פרופיל יש לנו בלוק שנותן את הכיוון. הנה, ניתן לראות, זה עבור 4300, 5500 ו-5600. זה בלוק שנותן את הכיוון הנכון עבור החריץ של המנגנון, והשלושה חורים בעצם מבוצעים ביחס לחריץ, ביחס הנכון. ויש לנו בלוק נוסף שאמור להיות פה ל-7600. הנה, זה הבלוק. יש לו מגנט, אפשר לשים אותו בצד, נניח אותו כאן. כמו כן, יש לנו בעצם בלוק תפינה שמיועד לדלת 4300, זה גם כתוב, אוקיי? עבור הפרופיל הזה. זה הפרופיל של הדלת. מתאימים אותו לתוך החריץ, מניחים את הבלוק וסוגרים. את המעבר בין המצבים אפשר לבצע בצורה ידנית פשוטה. מוציאים פה, פותחים את הבורג. עכשיו כרגע זה תפוס, אני לא יכול להזיז, אבל פותחים את הבורג, מוציאים את הפין, ואפשר לעבור בין המצבים של 4300, 5500 ו-7600. כשכאן החור של 5600 נותן לנו מיקום קצת שונה על גבי הפרופיל, אז ניתן להזיז את הראש. עכשיו נעבור ליחידה הבאה. זו יחידה בעצם שהיא כבר חשמלית עם מנוע. כאן יש לנו מגן, הוא שקוף, כמובן כרגע הוא עם כיסוי אבל אמור להיות שקוף. יש לנו את אותם בלוקים שנותנים את הכיוון. יש לנו בעצם קונפיגורציה של בוכנה שאתה אפשר לפתוח ולסגור אותה עם הכפתור. הבוכנה הזאת בעצם מייתרת את השימוש במתקן הידני, והיא כל פעם בעצם דופנת את הפרופיל עד לקצה המהלך שלה. יש לנו גם התקן של התזת מי קירור, שאפשר לשלוט בו על ידי הברז הזה, אפשר לבטל אותו או לחבר אותו לפי הצורך, ואקדח לניקיון. אז הפעולה היא ידנית על ידי ידית. הנה, בבקשה, תוריד את הידית, תעלה את הידית. הפעולה ידנית של ההזנה, אבל הסיבוב הוא על ידי מנוע ולא על ידי מקדחה. עכשיו נעבור למתקן המשוכלל ביותר, שהוא בעצם מתקן אוטומטי. נתקרב אליו קצת יותר. זה המתקן. אותו מנגנון של תפינה ושל אוויר ושל שימון אוטומטי. כרגע זה לא מחובר, אבל יש שימון. כאשר ההפעלה מתבצעת על ידי כפתור. לוחצים על הכפתור והמתקן מתחיל לרדת למטה. עוזבים את הכפתור והמתקן משתחרר. אנחנו עכשיו נעשה דוגמה במתקן האוטומטי. כמו כן, עוד נקודה שצריך להדגיש, על ידי הידית הזאת ניתן להגביל את טווח הירידה. יש ידית כזאת לכל המתקנים, אוקיי? גם פה וגם פה, כדי לקבוע את טווח הירידה של 3 המקדחים. עכשיו נראה לדוגמה עבודה של המתקן בזמן אמת. דופנים את הפרופיל, מכניסים אותו פנימה, דורכים את הבוכנה, לוחצים על הכפתור,
המתקן הגיע לסוף המהלך ובעצם עלה באופן אוטומטי. ואלה הקידוחים, כמו שאתם רואים, ביחס לחריץ, 3 חורים נקיים בבת אחת. זהו, תודה רבה לכולכם.